רואה את הבית ההוא למעלה, עם מקשתות כאלה, מרפסות. כן. ממנו בוצע ירי לעבר הבית הזה, שאנחנו רואים ברזנט כחול. כן. אוקיי, זה שתי משפחות שהן בסכסוך ביניהן. אם זה גם מהבית הזה, בעבר בוצע ירי על הבית למעלה. שמכאן עלינו באותו יום שהיו קרבות ירי בין הבתים, והניידות אמורות לעבור כאן, שאני מזכיר, ניידות לא ממוגנות ירי. שוטרים שלנו, עם צוות יסם, שפה נכנסנו תוך כדי שהירי לא פוסק ואפילו מתעצם. אתה יכול לראות פה בית ששרפו אותו. זה עלה באש מספר שעות אחרי הרצח. הרצח היה כאן, ממש כשאנחנו רואים את התחילה של החומת אבן הזו, קיר אבן, ממש למטה כאן ה... בחור שנפגע ונהרג, הוא נפל כאן במקום, קרוב, אבל ירו על הבית הזה גם מהצד הזה וגם מהצד ההוא. הוא נפגע מירי, עשרות תרמלים של M16. סגן ניצב מיכה גפני נמצא ממש בקו האש. מפקד תחנת עירון שבוואדי ערה, שנתיים בתפקיד, אמנם לא חובש כובע פלדה ואפוד מגן, אבל מבחינתו זו חזית לכל דבר ועניין. גם אצל יהודים יש אלימות, אבל לא בהיקפים שקיימים כאן. אז למה זה? אתה רואה גיל מסוים של בית ספר שבו הם נשרו בו, לפני התיכון, כיתה ט' י', אנשים הפסיקו ללמוד, והיה להם נוח ללכת למקומות אחרים עם מצוקות כלכליות, ככה שיש כאן כן את הנושא של המצב הסוציו-אקונומי של אותם אנשים שמתעסקים כי אין להם חלופה אחרת. וזה גורם לפשיעה? וזה בסוף הם נכנסים לשם. קל לו ללכת ולדרדר לפשיעה כי זה בשבילו נותן לו יותר כבוד, נותן לו מעמד. אם זה ללכת לעבוד ולרכוש נשק, לצרוך סמים או לעסוק בסחר בסמים, אבל... זה נותן לו אולי חלופה. مجرمين بس مش في كل مجتمع بيكون في شرطه صالحه السؤال احنا ايش الشرطه وظيفتهم העבריינים הם כאב ראש אחד של סגן ניצב גפני ופקודיו. יכולים להצטרף, אז בוא. אבל לא כאב הראש העיקרי. צהריים טובים. מה נשמע? 70% בערך משאר תיקי הירי זה אנשים ללא עבר פלילי. מדברים על אנשים נורמטיביים שעובדים לפרנסתם, יש להם ילדים בבית, סכסוך על מעבר בבית, על חנייה, על גדר שנבנתה, על איזה קטטה בחתונה, אחת שפכה על מישהי קולה ובלילה יורים לה על הבית, שורפים את האוטו. כמשטרה, לטפל במחוללי הפשיעה, עבריינים, אנחנו יודעים, אבל שאר האוכלוסייה שיש פוטנציאל מאוד גבוה לכל אחד להחזיק נשק ולהשתמש בנשק על שטויות, אני מרשה להגיד על שטויות, זה העניין. אזרחים צריכים להרגיש אותנו כל הזמן, בכל זמן נתון לידם ולטובתם. חסמים במחסומים, בדוקים, סיורים באזורים של הסכסוכים הידועים שיש לנו בגזרה, בולטות נוכחות לאורך כל היממה. 40% מהתחנה הם לא יהודים, יש לי שוטרים מוסלמים, יש לי דרוזים, יש לי נוצרים. זה דבר מאוד חשוב. זה לא מגביר את האמון של התושבים במשטרה? זה בדיוק הדבר שמגשר על הפער בין התרבות היהודית לצורך העניין או הערבית. למה הצעירים מהמגזר מתגייסים למשטרה? אידיאולוגיה או חיפוש אחרי תעסוקה? משטרת ישראל בסוף זה גם מקום עבודה. אפשר להרוויח לפעמים בחוץ הרבה יותר מהמשטרה, אבל כאן בסוף האנשים שמצטרפים למשטרה זה אנשים שחשוב להם העתיד. של המדינה שלנו, עתיד של התושבים, בסוף חשוב לנו. מה הכי קשה בעבודה? פה בגזרה הזו, מה הכי קשה? שעובדים 70 שעות ביום, יושבת מישהו חמוד באולפן, באולפן ממוזג, ואומר, המשטרה לא עושה מספיק. אחרי שעם כל הלילה קרו את התחת שלהם, 12 שעות, לא היה להם חג, לא היה להם שבת, לא היה להם כלום, וזה מה שהם שומעים. זה משהו שמאוד קשה. ששוטר מרגיש חלש, ששוטר לא מרגיש ביטחון, יש לו בעיה. יש לו בעיה. אנחנו נמצאים באירוע ירי, ואתה מוצא את עצמך כתף מול כתף עם השותף שלך בניידת, ושורקים לך כדורים, ונופלים, אתה מסתכל למעלה בחלון, נופלים תרמילים.
מה שוטר, אנחנו אומרים שוטר כחול, זה לא לוחמים, נמצאים פה בסיטואציות שמתאימות אולי ליחידות מיוחדות בצבא. אני לא ראיתי במקומות אחרים ששוטרים עומדים, ואתה רואה את הקרבות ירי לידם, ליד שוטרים, יורים לכיוון של שוטרים. איפה נתקלים בסיטואציות כאלה? איזה שוטר שהתגייס למשטרה, הוא יודע שהוא נכנס לקרבות ירי, כאילו אתה באיזה מלחמה. זה לא נורמלי, זה מטורף הדבר הזה, המציאות הזו, וזה לא פשוט, לא פשוט. המשטרה לבד לא יכולה למנוע את הרצח הבא. אני אומר את זה בעצב, אבל אנחנו פה נותנים המון שעות, נמצאים בשטח, לא תמיד אנחנו מצליחים. אז יש הרבה תסכול. כן, זו תחושה של אפילו החמצה. כרגע בחיפוש הנוכחי אין תוצאות, אבל יש לנו תוצאות יפות עם מאמצים גדולים שאנחנו מבצעים בשטח. אנחנו כן מוצאים וכן מנסים למגר את תופעת האמל"ח. תראה מה אתה יכול להרים אותם ביד. אבל האוכלוסייה פה מסביב שחפרתם לא עוזרת לכם הרי. לא, ממש לא. מה המקום הכי מוזר שמצאת בו אמל"ח? זה יכול להיות בתוך מקרר, תחת לכרית, ובכל מיני מקומות שאתה יכול רק לדמיין. נכנס לדיר וחשף ארבעה נשקים. מתחת לעיזים? בתוך הדיר. היו מוסתרים, ארבעה נשקים. לעיזים שלום. אני רוצה להראות לך כתבה ששידרנו בכאן 11 ולשמוע מה אתה חושב. הכתובת הייתה על הקיר. כבר שנים שאחת המשפחות בשכונה מטילה אימה על כל מי שלא נענה לבקשותיה. אף שעירוב המשטרה אינו מתקבל בעין יפה כאן בחברה הערבית, בחרה ג'אזיה, אמו של סעד, להסתכן וקראה למשטרה פעם אחר פעם. תמיד הייתי מביאה משטרה. המשטרה אולי ארבעה, חמישה, פעמיים יראה היה לנו על הבית. אם המשטרה הייתה מתנהגת אחרת, אז אפשר היה למנוע את הרצח של סעד? בטח. בטח. אני יותר מחמישה פעמים בשנת 2018 הבאת להם את המשטרה. אני מתקשרת למשטרה, המשטרה באה. אבל מה עשו? דברים כאלה גם יש אצלנו. אתה יכול להבין את התסכול של האוכלוסייה? אני יכול להבין, ואם לצורך העניין ראינו את הגברת שהיא אומרת שהיא קראה למשטרה, הכתובת הייתה על הקיר, יש כאן הרבה כתובות על הקיר. עדיין המצב הוא לא טוב. עדיין יש לנו עוד להגיד 100 אירועי ירי שלא פוענחו. היה לי חשודים, אבל לא היה לי ראיות מספיק חזקות כדי שהפרקליטות תגיש כתב אישום. אחד מכיווני הפעולה של המשטרה הוא מאמץ לרתום את ראשי הרשויות הערביות שישפיעו על התושבים לזנוח את הנשקים. סגן ניצב גפני הוא אורח קבוע בבניין מועצת ערה. האם אתה כראש מועצה נבחר אומר, המשטרה הזאת זה שלנו, זה לא מישהו אחר. המשטרה זה שלנו להגן עלינו ולכן עלינו לשתת איתם פעולה ב-100%. האם אתה אומר משפט כזה לתושבים שלך? אני אומר דבר אחד, אני אזרח, אני משלם מיסים. ואני זכאי לקבל את כל התמורה מהמדינה הזו, כולל שירותי משטרה בצורה ברורה. זה לא מה שאני אמרתי. זה לא מה שאמרת, אבל אני אומר לך מה זה נכון. זה כבר מה שנקרא להעביר מקל לכם, כמנהיגי הציבור, לבוא ובאמת לעשות את המהלך הזה, שאנחנו פה לצדכם, לא משאירים אתכם לבד. אנחנו פה לצדכם ואנחנו חלק מהמאמץ הזה. אני יכול לקבל מה שאתה אומר, רק אני רוצה לך. אם אנחנו חושבים שהטיפול יכול להיגמר בתוך חודש, חודשיים, שלושה, זה לא יקרה. צריך להיות שיח ברור. שיח אומר שהמצב לא טוב, המצב גרוע ביותר, המצב מסוכן, ואם הוא יימשך בצורה כזו עם האמצעים שאתם נותנים לנו, זה לא יצליח. בהחלט, זה לא רק משטרה, זה להעביר את זה בהחלט למשהו שהוא ברמה יותר גדולה, רמה של הממשלה, שיש כאן טיפול גם בפן הפיזי, תשתיות, חינוך, לימוד, פנאי. שהיא אלטרנטיבה לאותם ילדים. אני חושב שהמסר שלכם הוא לא מספיק תקיף. בוא תגיד לי מה, עד כדי כך שפעים ואומרים, חפשו על ימין ושמאל. יש ראשי מועצות הלכו עד כדי כך ואמרו, תביאו צווים מנהליים של כנסות, כמו שעשיתם בחוק תיקון 116 בהריסת הבתים וכל מה שקשור. אנשים פשוט, מרוב מה שהמצב אומרת, שהמשטרה תפעל ותפעל בכל הכוח. למה רוב האוכלוסייה לא משתפת פעולה עם המשטרה? כי זה עניין שלא רק, איך זה נתפס. אני משתף פעולה עם המשטרה, אני משתף פעולה עם הממסד. מותני ישראל, מותני יחד, ותעליף. אני אסלם,
بابي مر وطني سالم وطني حر والتعنيف بابي مر وطني سالم وطني حر والتعنيف بابي مر لكل الناس الاهله שהם קוראים לבוא להפגנות אבל רגע לפני המשפחה שלו בעצמה ביצע ירי או משהו למישהו אחר ואם זה קרוב משפחה שלך אם זה קרוב משפחה שלך פונים אליי מיכה אתה יכול הוא בן אדם טוב הוא לא עשה כלום לא אחת אנחנו נתקלים בזה למה יורים? בגלל שיש נשק בידי האנשים. וזו הבעיה של המשטרה. המשטרה צריכה לאסוף את הנשק הזה. לא, אולי זה בעיה של אלה שמחזיקים את הנשק. לא, תשמע, כל עוד יש אוזלת יד של המשטרה, אז האנשים יירו. תמיד יש בריונים. תמיד יש בריונים. השאלה מה המשטרה עושה בקשר לזה. בחתונות אצל יהודים לא יורים. אז כי המשטרה שם עובדת ויש חוק שם. כנראה שבחוב הערבי אין חוק. כנראה שהחוק הוא שונה. כנראה שהחוק המיישמים פה זה חוק של לקחת דוח תנועה. אבל זה לא חוק לקחת את החוק באמת לידיים של המשטרה. אין הגשת כתבי אישום. 80% מתביעות שנשים מגישות למשטרה בענייני אלימות, התיקים נסגרים. אני מדברת על נשים ערביות, התיקים נסגרים מחוסר עניין ציבור. על איזה ציבור הם מדברים? זה משטרה גזענית של ארדן ושל נתניהו. שכל ערבי מסתובב הוא פצצה מתקתקת בשבילו. הכי קל להטיל את האחריות על האחרים, אנחנו לא רוצים להתנהל מאחריות, יש לנו אחריות. אבל זה לא רק עבודה של המשטרה. איך הגיע בכלל אותו בן אדם להיות פושע, להיות עבריין? זה לא שאלה של משטרה רק. יש לנו חלק, אבל יש פה את החינוך, יש כאן את הרווחה, יש כאן תשתיות, יש כאן משפחה, יש כאן הרבה דברים נוספים ולא רק משטרה. הכי קל לבוא למשטרה. ולכן צריך לגלות כאן אומץ, על ידי כולם, לגלות אומץ, ואם רוצים באמת לטפל בבעיה הזו, איך אומרים, לעמוד מול הבעיה, לא להסתתר מאחורה ולא להפיל על אחרים. זו השאלה הגדולה, האם בחברה הערבית יגלו אומץ, או שימשיכו לגלגל הכל לפתחה של המשטרה. אם כל מי שיכול לתרום למיגור התופעה לא יפשיל שרבולים ובהקדם, הכתבה הבאה על האלימות בחברה הערבית היא כנראה רק עניין של זמן.